לכולם, לי קוראים יפעת, אני מנגיעה באבן. היום אני רוצה להסביר לכם בסרטון על הדרך הטובה ביותר לחלק מתנות לאורחים, ואני אמליץ לכם על 3 דרכים כאלה. הדרך הראשונה זה לחלק את המתנות בצלחות. היתרון של השיטה הזאת זה שאתם לא מתעסקים עם זה בזמן האירוע. זה משהו שכבר מחכה מוכן לאורחים, האורחים מגיעים, מתיישבים במקום שלהם ומקבלים בעצם איזושהי הפתעה מאוד מאוד נעימה. הדבר שצריך לקחת בחשבון שזו שיטה שמתאימה רק לאנשים שלוקחים מתנות לאורחים בדיוק כמו הכמות של האורחים, ולא אנשים שנגיד נותנים מתנה אחת לכל משפחה. חוץ מזה צריך לקחת בחשבון, ככה על הדרך עוד איזה 3-4 מתנות, כי תמיד יש כמה אנשים שאוספים עוד כמה מתנות, שהן לא שלהם. השיטה השנייה זה השיטה של לחלק מתנות באמצע האירוע. יש לה אלמנט מאוד נחמד של הפתעה. הדרך הנחמדה לעשות את זה, זה נניח בזמן הארוחה העיקרית, לקחת סלסלה, החתן והכלה עוברים בין האורחים ומחלקים את המתנות, או אפילו האמא או האבא עם החתן או הכלת בר או בת המצווה, ומחלקים לאורחים, מסתובבים בין האורחים. צאו מנקודת הנחה שזה מצריך מכם להתעסק עם העניין הזה בזמן האירוע ושלא תאכלו ארוחה עיקרית. הדרך השלישית, שהיא דרך שהרבה מאוד אנשים עושים אותה, זו דרך שלמעשה לחלק בכניסה. ממש בהתחלה של האירוע, הדרך הנכונה לבקש מבעלי השמחה, מבעלי האולם, איזשהו שולחן עם מפה יפה, אתם מביאים איתכם סלסלה, שמים שם את כל המתנות, יש איזשהו שלב בקבלת הפנים שהאורחים נכנסים, נותנים נשיקה, מאחלים מזל טוב, נותנים את הצ'ק, וזה הזמן הכי נחמד והכי טוב שאתם תיתנו את המתנה לאורחים שלכם. אז תחשבו על זה דרך מתאימה לכם ביותר. אני אשמח לתת לכם עוד עצות וטיפים, אתם מוזמנים להיכנס אליי לאתר, ובסרטון הבא אני אספר לכם איך לבחור את המתנות לאורחים לפי התקציב שיש לכם באירוע. אז שיהיה יום נעים, להתראות.